איתי? הלו, אתה בהכרה? מי שמחר ככה בש"ג. כן. ענת, מה את עושה פה? העירו אותך. זה לא משנה. כמעט 4. בטח ישנת חזק. זה לא משנה, באמת. מצטערת, אני כנראה... הייתה לי הרגשה איומה היום. הייתי חייבת לראות אותך. אני חשבתי אני קצת מגזימה עם הדאגנות שלי. תשאל מה קרה לי היום. תגידי, את לא אמורה להיות בדרך לברצלונה? שיט. איך עשית? יואו. וואו, אני מצלצלת מיד לאמליה. זה עכשיו שלך. לך בטריה לגמרי. הכל בסדר אצלך? אני בסדר, מה יכול להיות? פשוט רציתי לדעת. טוב, לא משנה. אמא, אני בסדר גמור. גם לא הבאתי לך שום דבר. איזה מין אמא נוסעת כל הדרך ולא מביאה לך כלום. חסר לך משהו? כלום, שום דבר. טוב, נו, אני סתם מפריעה לך. אתה בטח חייב לנוח, היה לך בטח יום קשה. נסבל. מה קרה לך פה? כלום, סתם. מה, לא קר לך ככה? אני מיהרתי, אז אני לא הספקתי לשים לי. זה כל כך דומה לאבא שלך. אני חשבתי ילדים גדולים להתראות ילדים. וילדים רעים רק יודעת אמא. כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותיי. אני רואה בבית חם ומשפחה. שלא תמות לי כמו אבא שלך. אתה שומע אותי? דווקא אני אעשה לך. אל תדאגי. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא